תודה רבה. זה גם בכיוון שאלה שרציתי לשאול, זה בעצם איך הטכנולוגיה, גוגל, כל עולם הטכנולוגיה הזאת בעצם משנה את העולם המוסרי של האדם, כלומר היחסים האישיים שלנו, כמו שאמרנו, עם הקהילות חברתיות, איך בעצם זה משפיע, אבל כאילו בצורה יותר עמוקה. זה מה שרציתי לשאול. תראה, אחד, אני לא בטוח שיש עוד תשובה לשאלה הזאת. כי כמו שאמרתי, אנחנו עוד בתוך האקספרימנט. אל תגיעו למקום שאתם מרגישים שאנחנו צריכים עכשיו לסכם את מה קרה בעולם האינטרנט ולראות ההשלכות שלו עלינו כבני אדם. אני טוען שאנחנו רק בתחילת הדרך, אוקיי? ואני מאמין שאם הדרך אנחנו משתנים, או הטכנולוגיה משתנה, ואנחנו משתנים. אין לי שום מאמר מחקרי שאני יכול להגיד לך שיסתכל על העניין הזה, לא אומר שאין דרך אגב, לי אין בראש. ואולי שווה שתחפש בגוגל באמת מאמר כזה, כי אולי תמצא. גוגל סקולר. כן, בגוגל סקולר אולי, על האימפקט של האינטרנט על העולם המוסרי שלנו. בעיניי זה גם שאלה מרתקת. אז אני כבר יודע שאני כן אעשה כזה חיפוש. אבל אני באמת חושב שאחד, זה תלוי בנו, מה אנחנו נעשה עם זה. כי בדיוק כמו שאתם לבד כבר אומרים את התשובות, כי מה אמרתם פה? אמרת, מאיר, כשאני עושה חיפוש באינטרנט, אני מוצא הרבה דברים שהם rubbish, אני מוצא הרבה דברים שהם טובים. יש דברים שבעיניי אולי הם טובים, אבל אני חושב שהם לא טובים. ובסופו של דבר זה חוזר אליכם, נכון? לשיפוט שלכם. אני חושב שזה שיש לנו יותר נגישות לאינפורמציה הוא קריטי, אוקיי? אני חושב שעצם העובדה שיש לנו יותר מה לבחור, ושהבחירה הזאת היא נגישה, זה דבר מאוד מאוד חשוב, אבל אני לא חושב שזה מבטיח שאנחנו באמת נגיע להחלטות המוסריות הנכונות, אם זה מה שאתה שואל, זה לא מבטיח את זה. אבל אם היית אומר לי, אולי בגלל שזה לא מבטיח שנגיע להחלטות המוסריות הנכונות, עדיף בכלל שלא נביא את הנגישות הזאת, או שלא נביא את המבחר ולא נביא את הבחירה, אז אני, דעתי האישית היא, שתמיד עוד בחירה ועוד נגישות עדיף על חוסר בחירה. ולגבי האימפקט הזה לעולם המוסרי, תזכרו שזה תלוי בכם. אוקיי? אתם בוחרים מה האימפקט הזה יהיה. אוקיי? אנחנו יכולים ללמד מדע. בסוף תלוי בכם, אם ניקח את המדע הזה ונשים אותו בשירות הרפואה או בשירות הפצצת אטום או פצצת המימן הבא. ואני חושב שהאינטרנט ישנה את המשוואה הזאת. הוא ייתן לנו יכולות הרבה יותר גדולות כמו בני אדם, וישאיר את הברירה אם אנחנו כבני אדם משתמשים ביכולות האלה בצורה טובה לקדם את האנושות, או בצורה שתרסק את האנושות. אני רוצה אולי גם כן לא להשיב, קטונתי, אבל אולי להעיר איזה נקודה. אני חושב שמה שדיברנו מקודם, מאיר ואני, על זה שהרבה יותר קל ליצור תקשורת בין אנשים. זה צריך להשפיע לחיוב על ערכים מוסריים. ובדיוק בן דוד שלי חגג לי אשתו יום הולדת 40, לפני כמה ימים, והוא הבן אדם הכי דיסקרטי וביישן שאני מכיר, והוא העלה לה בפייסבוק, בוול של בגוגל פלוס התכוונת. בגוגל פלוס, כמובן, שיר אהבה, שזה הדהים אותי, שלא יודע, 3,000 איש רואים שיר אהבה שהוא כתב לאשתו. אני לא בטוח שהוא היה מסוגל להקריא לה את זה בארבע עיניים, אבל הוא היה מסוגל לשתף את הקהל, ואני חושב שזה משפיע, כי ראיתי אחר כך את התגובות ואת התכתובות בפייסבוק של אשתי, שאנשים מתרגשים וזה נוגע בהם, ואני חושב שהחיבור הזה לאנשים, בצד אחד הוא וירטואלי, אבל כמו שמאיר אמר, הווירטואליות הזאת הופכת להיות חלק מאיתנו, וברגע שאתה יכול להגיע לבן אדם כל כך מהר, זה חייב להשפיע לחיוב על לא יודע, על הדרך שבה אתה מתנהג, אני מקווה. גם אני. חבר'ה, תודה רבה, ותודה רבה למאיר.